בעולם. ותודה רבה לכל החברות והחברים מהצבא, מהמשפחה, מירושלים שהגיעו לכאן. אני יודע שיש לכם עוד דרך ארוכה לחזור, אבל המסיבה עוד לא התחילה. אתם תשתדלו הערב. אני אגיד שני משפטים קצרים. אני לא לחינם בחרתי במועד הזה. זה היה מתוכנן כמה חודשים לפני, כי אנחנו חוגגים היום את חנוכה. חנוכה זה חג שכולו ניסים ונפלאות, שהאור גובר על החושך, שהטוב מנצח את הרע, ושזה כמובן ערב ראש חודש טבת, שהכל טוב פה. אז קודם כל רינת, בשבילי את הנס שלי, וחיכיתי לך 38 שנה. זה היה הרבה, אבל זה היה שווה כל יום. אז תודה לך, אהובה שלי. עכשיו, אני רק רוצה לספר לכם מי זאת רינת, וגם פח שמן להצליק. אבל כתוב, רחמנא ליבא בית. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם, יותר מהמידות שלו, יותר מהשכל שלו, יותר מהקצב שלו. הקדוש ברוך הוא רוצה את ליבו של האדם, כי הכל הולך אחר הלב. לוי היא הלב שלי. אז רינת, אני יודע שאת לא אוהבת את זה, אבל אני אגיד את זה רק במשפט אחד. הלב שלך זה מה שקנה אותי, זה מה שקנה את הלב שלי. אז תודה לכולכם, אנחנו נדליק... גם יפה. לא מזיק. אנחנו נדליק עכשיו נרות חנוכה, ואני אזמין את חבר מאוד מאוד יקר שלי, מיקי, שהוא אולי לא הדליק.